לפנינו אישה צעירה, כבת 81, גם מאוד נחמדה. ומה שהיא מספרת לי, שלפני מספר שנים אמרו לה שיש לה תסמונת תעלה קרפלית והיא יכולה לחכות אם לא כואב לה ולא מפריע לה. ואני עדיין טוען שכדאי מאוד לעשות משהו, והנה הסבר למה. עכשיו אנחנו מספר שנים אחרי, הכאבים היו בהתחלה, חלפו, נכון? והופיעו מחדש. רק אם ישנתי בלילה עם סד. אז לא כאב, יחסית. לא כאב לי, זה רק נרדם לי. נכון, רק נרדם. ועכשיו, כואב ביד. לא כואב, רק נרדם לי. נרדם לך ביד. הידיים נרדמות לי. הידיים נרדמות. עכשיו נסתכל. ביד ימין יש לנו כאן תעלה קרפלית, שימצאת כאן מתחת לרצועה. אם אני לוחץ כאן, אני לא מצליח להכניס את האצבע. כאן האצבע נכנסת וכאן היא נכנסת, והרצועה כאן לוחצת על העצב המדיאני, כפי שאפשר לראות באחד הסרטים האחרים שלי. אפשר לראות כאן שיש כאן דלדול של השריר, של האזור הטנרי בכף היד, וזה נובע כי הענף המוטורי של העצב מגיע לכאן. אם נביט לרגע בבדיקת EMG של הגברת הנחמדה, נוכל לראות שיש לה Severe Right Carpal Tunnel Syndrome. מה זה אומר? תסמונת תעלה קרפלית קשה ביד ימין, שאכן בא ידי ביטוי באותה פגיעה בשריר וגם בנימול הזה. העצב של הגברת מאוד פגוע והוא נפגע לאורך הרבה מאוד שנים. המהלך הזה קורה בגלל שהעצב הוא כמו צינור, לחוץ, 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 ועכשיו גם אם אני אשחרר אותו, אני לא אקבל בחזרה את מלוא הפעילות של העצב, אלא רק באופן חלקי. אני יכול להגיד שבסופו של יום מה שאני מקבל הוא מצב שהוא בעייתי. מה שאני מסתכל עליו, אני רואה את ה-latency. ה-latency נמצא כאן ומראה לי שיש לנו בצד ימין, latency של 8.97. latency זה אומר מהי המהירות תגובה של העצב, היא איטית למדע אצלך, 8.97. אני בדרך כלל ממליץ לנתח לפני 5.2. ככל שזה פחות זה יותר טוב. אבל בסופו של יום אנחנו ננתח אותך ונקל עלייך את הכאב בזה שנשחרר את העצב ותוכלי ליהנות מחדש ביד, בלי הנימולים האלה שמפריעים לך בלילה. תודה.